משפחת ויינרוט היקרה, אשר מכבדת אותנו בנוכחותה, פרופסור יפה זילברשט, יושבת ראש הוועדה לתכנון ולתקצוב במועצה להשכלה גבוהה, פרופסור דודי שוורץ, רקטור הקריה האקדמית בעבר וחבר המועצה להשכלה גבוהה, דוקטור חיים זיכרמן, המנהל האקדמי של הקמפוסים החרדים, חבריי, חברי הסגל האקדמי והמנהלי, עורכי דין, סטודנטים וסטודנטיות יקרים. התכנסנו כאן לציין 30 יום לפטירתו של עורך דין דוקטור יעקב ויינרוט. דוקטור ויינרוט היה לא רק פרקליט צמרת, כפי שמקובל לכנותו, והוא גם לא היה רק גאון במשפט, הוא היה הרבה יותר מכל אלה. הוא היה פורץ דרך ומורה עבור דור שלם. העובדה שוויינרוט חי את שני העולמות במלואם, עולמה של תורה ועולמו של משפט, והצטיין בשניהם, היא אשר הפכה את לימודי המשפטים לאפשריים ולגיטימיים בעיני פרחי המשפט החרדים החובשים את ספסלנו באלפיהם. ויינרוט היווה גשר שעליו הם יכולים לעבור מצד לצד, מעולם התורה לעולם המשפט ובחזרה, בלי לחשוש שדרכם תיחסם. לכבוד הוא לנו כמוסד המהווה מקום מפגש בין עולמות ומגזרים שונים של החברה הישראלית, לכבד את זכרו של יעקב ויינרוט ולבטא את הוקרתנו לדמותו. אני מתכבדת להזמין את דוקטור חיים זיכרמן, המנהל האקדמי של הקמפוסים החרדים, שהביא בתבונתו לקיומו של האירוע הזה. דוקטור זיכרמן, בבקשה. שלום לכם, ערב טוב. תודה רבה שבאתם. משפחה יקרה, חבריי מהנהלת הקריה האקדמית אונו, חברי הסגל, אורחים יקרים, רבי שמשון רפאל הירש, כשהוא עומד על ההבחנה, הבחנה מאוד מעניינת, בין החינוך שנותנים אברהם ושרה ליצחק, לחינוך שנותנים יצחק ורבקה לבנם יעקב. יצחק, מסביר הרש"ר הירש, גדל להיות עולה תמימה, זה שבסופו של דבר יועלה ויעקד על גבי המזבח, אבל כל חייו הוא מוכוון לשם. יצחק מעולם לא יוצא מגבולות ארץ ישראל, וכאשר שרה רואה שהוא נמצא בחברה לא טובה, של ישמעאל, היא מגוננת על יצחק ודורשת מאברהם לגרש את ישמעאל על מנת שיצחק לא ילמד ממעשיו. ואומנם יצחק גדל כל חייו במין חממה חינוכית כזו שמכינה אותו ליהודו העיקרי. עד כדי כך מגיעה קדושתו של יצחק, שכאשר הוא רואה את נשותיו של עשיו מקטירות לעבודה זרה, עיניו קאות והוא מתעוור. אדם שגדל כל חייו בחומות של קדושה, הוא לא מסוגל להתמודד עם ריחה והשנה של עבודה זרה. אבל לא ככה לגבי יעקב. יעקב גדל מהרגע הראשון ליצירתו יחד עם עשיו, התאום שלו, שהוא ההפך הגמור ממנו. יצחק ורבקה, ככל הנראה, אולי בעיקר רבקה, יודעת ככל הנראה את עתידו של יעקב, והיא מכינה את נפשו הצעירה למפגשים שיקרו לו בחייו. היא שולחת אותו אל לבן, אח שלה, כשיודעת מי זה לבן, אין לה אשליות, אבל היא בטוחה בחוסנו של יעקב. על מנת להתכונן למפגש עם לבן, עוצר יעקב ולן י"ד שנה בישיבתם של שם ועבר. זו הישיבה שמעצבת אותו ומכינה אותו לבאות עד שיוכל לומר עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. יעקב כל כך משוכנע בחשיבותה של הישיבה בחיי היומיום, עד שכשהוא נדרש ללכת למקום אחר, למצרים, הוא שולח את יהודה לפניו להורות גושנה לעשות ישיבה במצרים, משום שבהיעדר ישיבה אי אפשר לכונן חיים יהודיים. יעקב יודע שהחיבור הרוחני הישיבתי הוא התנאי לתרי"ג מצוות שמרתי. ומיעקב ליעקב. יעקב היה מגדולי עורכי הדין בדור הזה, וככל הנראה הליטיגטור הגדול מכולם. כל אחד הכיר אותו בפן אחר. אני הכרתי אותו כאשר
הייתי מתמחה אצל יעקב נאמן, והיה לנו שיעור משותף, שיעור תורני משותף, אחת לשבוע, של שני המשרדים, אני לא יודע אם מי מכם זוכר, אבל היה דבר כזה. ויעקב היה דוחף, האמת שני היעקבים במקרה הזה, היו דוחפים אותי גם להשתתף במסירת השיעורים, ככה הכרנו, ומאז היינו נפגשים לעתים קרובות, משוחחים לעתים קרובות, ויעקב היה תלמיד חכם, על זה אין חולק, הוא היה גם סיני וגם עוקר הרים, אבל החידוש של יעקב לא היה ביותו עורך דין מעולה, ולא ביותו תלמיד חכם מופלג, אלא ביותו שניהם גם יחד, וזו הייתה משנה ייחודית רק שלו. יעקב היה מודע היטב לסכנה שבקיום הכפול הזה. הוא אמר לי פעם שהסכנה הגדולה ביותר של חיי גם וגם, זו האפשרות שתמצא את עצמך לא פה ולא שם. כי כשאתה חי רגל פה ורגל שם, רגל אחת בתוך 50 אמה ורגל אחת מחוץ ל-50 אמה, אתה עלול למצוא את עצמך מחוץ לבית המדרש. אבל בדרכו הייחודית, יעקב ידע כיצד לייצר משחק שסכומו חיובי, כזה שגדלותו המקצועית לא פוגמת ואולי אפילו מוסיפה לגדלותו הרוחנית. אורחים יקרים, בשנת 1999 יעקב היה חבר בוועדת טל, שביקשה למצוא פתרון לסוגיית גיוס החרדים. חוות הדעת שהוא כתב היא בעיניי לפחות מאסטרפיס, טקסט קולע, מדויק, נדיר, שעוסק באחד מהתפרים הרגישים ביותר של החברה הישראלית. 13 שנים אחר כך, בשנת 2012, הוקמה ועדה נוספת לשוויון בנטל, וגם בה יעקב ישב כחבר. הייתי מעורב קצת בהקמת הוועדה הזו, השנייה, ואני יכול לומר לכם שיעקב לא היה חבר בוועדה השנייה בגלל חברותו בוועדת טל, אלא למרות חברותו בוועדת טל. אנחנו חיפשנו דמות אחת, בולטת, שהיא גם וגם, ולא מצאנו, פשוט אין. 13 שנים בין שתי הוועדות, ולא היה בה נמצא עוד יעקב אחד. אני לא יודע מה יהיה אם תצטרך לקום ועדה נוספת, צריך למצוא פתרון, אבל אין לנו ויינרוטים יותר. בדור הנוכחי החברה החרדית מבצעת שינוי מסוים, כשלצד חברת הלומדים המשגשגת אנחנו יכולים לראות יותר ויותר חרדים שמבקשים להשתלב בתעסוקה, בתפקידי מפתח, לצד שמירה על אורח חיים חרדי. המודל הזה שיעקב יצר, אני חושב שבמידה רבה הוא מלווה לא מעט מהסטודנטים שלנו שיושבים בקמפוס בירושלים או בקמפוס באור יהודה ורואים מודל שהוא באמת מודל נדיר שכמעט אי אפשר למצוא. מדי שנה אנחנו זוכרים ומזכירים את עקדת יצחק, שזה אחד מרגעי המסירות הגדולים ביותר של אבות האומה. אבל אנחנו חיים ונקראים עם ישראל על שמו של יעקב. לא כל אחד יכול לחיות כעולה תמימה. אנו נקראים על שמו של יעקב בשל יכולתו להביא את ישיבת שם ועבר אל הבית של לבן, אל עולם המעשה, אל המפגש עם החולין. זה יעקב שלוקח את ישיבת שם ועבר אל בית לבן, וזה יעקב שלוקח את ישיבת פונביץ' אל היכלי המשפט. אופיו של יעקב, תבחרו אתם איזה יעקב, הותח אל תוך ה-DNA של האומה, לא ייקרא עוד שמך יעקב כי עם ישראל, כי שרית עם אלוקים ועם אנשים ותוכל. אני מצטער שמפאת ההתפתחויות האחרונות אין באפשרותי להצטרף אליכם הערב לזכרו של יקירנו יעקב ויינרוט, זיכרונו לברכה. יעקב היה דמות ייחודית, הוא היה משפטן בחסד, משפטן גאון, מבריק, עם ראייה חודרת לעומקם של הדברים, והוא הבין לא רק את הלכי הרוח של החוק, את ההלכה של החוק, אלא גם את הכוונות הנסתרות בו, וגם את התאמתם לחיים. הוא התאים את החוק לחיים, הוא היה סנגור בנשמתו, הוא היה איש חסד בנשמתו,
והתבררו אחר כך כל מעשי גמילות החסדים שלו בחייו, אני ידעתי מקצת מקצתם. וזה פשוט אומר עוד כמה הוא היה ייחודי עוד יותר ממה שחשבנו. הוא היה הוגה, קורא, חוקר את נפש האדם ומשמעות קיומו, ולכן הוא נמשך לפילוסופים הגדולים. עבורי זה היה תענוג לשבת איתו, כחוויה אינטלקטואלית שאפשרה לי לדון איתו על דברים שעניינו את שנינו, והיו רבים כאלה. עם יעקב זה תמיד היה מעניין. אבל יותר מכל הוא היה עבורי חבר, אדם, חבר, אדם שנחלץ לעזרתי פעם אחר פעם, במצבים לא פשוטים, כשאני אומר איך הוא ראה את זה, הוא רצה לחלצני מן העוול, לחלץ את משפחתי מן העוול, כך הוא התבטא. ואני מדבר לא עלינו כאן, אלא עליו, על לוחם הצדק. יעקב היה לוחם צדק. הוא הבין את תעתועי המשפט, הוא הבין את תעתועי החיים, אבל ביסודו הוא היה לוחם צדק. בספק אם נראה עוד אחד כמוהו. ואם נראה, זה יהיה פלא גדול. אני מתכבדת להזמין את פרופסור עורך דין אבי ויינרוט, אחיו של יעקב ויינרוט, לתת שיעור לזכרו. פרופסור אבי ויינרוט, בבקשה. משפחה יקרה ואורחים נכבדים, קשה מאוד לדבר על דבר שאי אפשר בכלל להכיל אותו, אי אפשר להמשיג אותו. יעקב היה משהו יוצא דופן. מה שאני רוצה לעשות זה לדבר על המהות של סנגור, על זווית הראייה של סנגור, וזאת תהיה אולי הערה של פינה אחת, אולי פינה אחת, מתוך האישיות המורכבת והמיוחדת של יעקב. אני רוצה להתחיל עם איזושהי אמרה שהייתה שלו. יש פסוק בשיר השירים בסוף פרק ו' שנראה כמו חידה של חמיצר, בלתי אפשרי להבין אותה לכאורה. הפסוק אומר כך: לא ידעתי נפשי, שמתני מרכבות, עמי נדיב. מה זה? אז חז"ל במדרש אוכר טוב בספר תהילים אומרים שהפסוק הזה מדבר על תהפוכות שקורות לאדם ברגע אחד, שאחריו הוא לא יודע את נפשו, איך הוא עלה לגדולה, מה פתאום שמו אותו במרכבות, מרכבות של כבוד. ומביאים, המדרש מביא כמה דוגמאות, אני רוצה להתמקד בדוגמה אחת. הדוגמה היא כזאת: היה אדם שהיה כובס, והוא היה לו, הייתה לו אמביציה לראות את המלך. הוא עשה את הכל והוא הצליח. הוא פגש את המלך, הסתייע בידו, והמלך, האיש הזה מאוד מצא חן בעיניו, בן אדם שבאמת עשה כאלה מאמצים כדי לפגוש אותו, מסר את נפשו כדי לראות אותו. אז המלך שואל אותו, מה אתה רוצה? אז הוא אומר, יש לי משאלה, אני רוצה להיות משה לעיר שלי. ככה, לא פחות ולא יותר. מה הכישורים שלו? הוא כובס. אבל בפוליטיקה עניין את המלך הזה בעיקר הלויאליות של האיש הזה. מאוד מצא חן בעיניו האיש, והוא ציווה למנות אותו למושל המחוז. הוא חוזר אל העיר שלו, לעיר שלו עצמו, אבל הפעם הוא לבוש בבגדי יוקרה, והוא נוסע במרכבה, סמני מרכבות. אנשים לא מכירים אותו, עד כדי כך שיש בין האנשים ויכוח. זה הוא או זה לא הוא? זה דומה לו, אבל זה לא יכול להיות. לא יודעים. איך הם ידעו? יש יום אחד שבו המושל עובר בכיכר העיר, בשוק. הוא עובר בכיכר ואמרו, בוא נראה. אם הוא יעצור ליד הדוכן של הכובס, סימן שזהו. הוא הולך בכיכר העיר, מגיע אל הדוכן והוא עוצר, ואז כולם אומרים, אוקיי, זה הוא. ניגש אליו מישהו ואומר לו, תגיד לי,
איך זה קרה? ברגע אחד נהפכת משוליה למושל? זה באמת אתה? ואז הוא עונה להם, תשמעו את לשון המדרש, עכשיו אני אצטט. עד שאתם תמהים עליי, אני תמה על עצמי יותר מכם. ורוח הקודש משיבה להם, מעת השם הייתה זאת. מה זאת האמירה הזאת? עד שאתם תמהים עליי, אני תמה על עצמי. אדם רגיל קורא את זה, אדם רגיל זה כולנו, קורא את זה כך. יש מהפך מהיר אצל אדם, והוא, לא רק אחרים תמהים עליו, גם הוא תמה על עצמו. הוא אומר לעצמו, איך זה באמת קרה לי? טוב, אז בזה אין שום חידוש. ובזה אין שום תמיהה ששואלים אותו אחרים. וככה יעקב לא קורא מדרש. הוא אמר פעם שהרעיון הוא כך. כשיש מהפך פתאומי אצל אדם והוא עולה לגדולה, באים האנשים סביבו ומנסים למשוך אותו חזרה אליהם, להקטין אותו, להגיד לו, במה אתה שונה מאיתנו? איך זה פתאום קרה? איך אתה עלית? כשנתמון בזה ואנחנו לא. במה אנחנו שונים ממך? והתשובה שלו היא, תשמעו היטב, אני תמה על עצמי לא איך עליתי, אלא איך קודם הייתי איתכם. זאת השאלה. אני עכשיו הגעתי למקומי הנכון והראוי. איך זה שלא הייתי שם עד עכשיו? עכשיו, הרעיון הזה הוא כל כך מקורי, הוא כל כך מבריק, הוא כל כך יעקב, וטבועים באמירה הזאת שני מסרים. המסר הראשון, שבן אדם יכול להשתנות, אבל באמת להשתנות ברגע אחד. ולכן הוא לעולם לא צריך להתייאש מעצמו. הוא עכשיו במצב ירוד, אבל כמו שהמשך הפסוק, מעת השם הייתה הזאת. מעת השם היה המצב הירוד שלו, ומעת השם היא המצב השני שלו, ישועת השם כהרף עין. אדם אכן יכול להשתנות. אבל יש כאן מסר נוסף. המסר הנוסף הוא, אף פעם אל תיגרר למטה על ידי החברה. לא רק שאתה צריך להאמין בעצמך וביכולות שלך להשתנות ולהיגלל, אלא גם אתה צריך להאמין שהמצב הקודם שלך הוא היה לא טבעי, הוא היה לא נכון. המצב הטבעי שלך הוא המצב שבו אתה מגשים את עצמך. האמירה הזאת היא אמונה מאוד גדולה ביכולות של אדם ובשאיפות שלו. האמת היא שהיא נובעת להערכתי מסיפור שאבא זיכרונו לברכה היה מספר בבית כשהיינו ילדים. הוא היה מספר סיפור על הבעל שם טוב, מיוחס לבעל שם טוב, שבילדותו היה עמוד מאוד מאוד גבוה, כמה מטר גבוה, וילדים ניסו לטפס למעלה ולא הצליחו. וישראל הקטן טיפס בבת אחת עד למעלה, הגיע לראש העמוד. שאלו אותו, איך עשית את זה? והוא ענה להם, נורא פשוט. כל אחד שהוא הגיע לאמצע הדרך או לאיזשהו גובה מסוים, הסתכל למטה כלפי חבריו, ואז הוא הסתחרר. אני, עד שלא הגעתי לפסגה, לא הסתכלתי למטה. חתרתי בלי הפסקה, בלי להשוות את עצמי לאחרים. בלי לנסות להיות משהו שמוצא חן בעיני אחרים, בלי להיות כמוהם. הסיפור הזה זה בעצם הרעיון של יעקב בפירוש שלו לדבר, למדרש הזה. יעקב באמת היה סנגור גדול כי הוא האמין ביכולות של כל אדם לצאת גם ממצבים אבודים. היה לו פירוש מאוד מיוחד לפסוק באיוב, אנחנו אומרים אותו כשאנחנו אומרים כפרות. אם יש עליו מלאך מליץ אחד מיני אלף, להגיד לאדם יושרו, ויחוננו ויומר פדאהו מרדת שחת, מצאתי כופר. אז יעקב היה אומר, מה זה אם יש אדם אחד, מליץ אחד טוב, מה מלי אלף? זאת אומרת, ש-999 אנשים רואים את המצב הזה כשחור משחור. ובא איזה סנגור, איזה משיגנר אחד, הוא היחיד שרואה את זה כלבן. ואם הוא יגיד שזה לבן, כולם ישתכנעו. איך זה יכול להיות?
איך עושים את זה? כאן אני רוצה לדבר על זווית הראייה של סניגור שהיא עשויה להציל חיים. איך עושים את זה? פה בעצם אני חייב לדבר על כמה מקורות שמתחילים במשנה, מסכת אבות, הווה דן את כל האדם לכף זכות. המשנה הזאת היא מאוד תמוהה, איזה מין רעיון נאצל, כשחושבים עליו, הוא מאוד נאיבי. מה זאת אומרת תדון את כל האדם לכף זכות? אני צריך להיות תמים? אני צריך להיות טיפש? אני רואה אדם רשע, אדם נאלח, עושה מעשים רעים. אני צריך לדון אותו לכף זכות? איך זה יכול להיות? יש אנשים שהם סניגורים מטבעם, אתה שומע אותם מסנגרים גם על דברים לא הגיוניים, ואתה באיזשהו שלב אומר לעצמך, נו באמת, כך צריך להיות? זה מה שמצווה אותנו, זאת מה שמצווה אותנו המשנה. הרמב״ם בפירוש המשניות מפרש את המשנה הזאת בדרך בלתי אפשרית. הוא אומר שאם באמת יש לך אדם רשע, אל תדון אותו לכף זכות. ואם יש לך אדם צדיק, אז תדון אותו לכף זכות גם אם זה מאוד משונה. המשנה מדברת על מעשה גבולי של אדם גבולי. אותו תדון לכף זכות. הצרה היא הטקסט. כתוב כאן, הווה דן את כל האדם. לא אדם גבולי. את כל האדם זה גם רשע. אז מה כתוב כאן? מה הפשט ברמב"ם, במשנה הזאת? ובכלל, מה זה הווי דן? למה אני חייב להיות שיפוטי? אני צריך בכלל לדון אנשים אחרים. כשליעקב הציעו להיות שופט, אז הוא אמר, מה אתה זאת, אני משוגע, אני צריך לדון אחרים? מה אני צריך, למה? בשביל מה? יותר מזה, הרי אנחנו אומרים, אל תדין אדם עד שתגיע למקומו. אז למה אני צריך הווי דן את כל האדם? שאלה נוספת היא, מאיפה לומדים, מאיפה המשנה לומדת את הדין הזה שהווה דן את כל האדם לכף זכות? יש פסוק, בצדק תשפוט עמיתך. אז אני רוצה לשאול אתכם, בצדק זה דווקא זכות? למה? למה צדק זה דווקא זכות? יש מקומות שבצדק זה בצדק מגיע לו בדין, בצדק וביושר 20 שנה. תלוי מה הוא עשה. למה בצדק זה כף זכות דווקא? מה הרעיון? אולי צדק זה מה שנכון, צדק זה מה שאמת. ובכלל, יש איזושהי חובה שקצת נוטים לשכוח אותה, אני אומר אותה למרות שאני עורך דין, כתוב בתורה מדבר שקר תרחק. אז מידת האמת זה גם איזשהו ערך, נכון? איזשהו ערך מאוד נעלה. כתוב שעל הקדוש ברוך הוא אנחנו אומרים בתהילים, ראש דברך אמת, מידתו של הקדוש ברוך הוא אמת, על שלושה דברים העולם אמת, על הדין, על האמת ועל השלום. איך אמת מסתדרת אם לדון אדם דווקא לכף זכות גם על מעשים שאתה רואה אותם, ש-999 איש יגידו שהם שחורים משחור. עכשיו יש גמרא במסכת שבת שמדגימה איך דנים אדם לכף זכות. אני בכוונה רוצה להביא את הגמרא הזאת בשלמותה, ואתם תראו כמה הדברים הם אבסורד. אבסורד. הגמרא אומרת כך, מעשה באדם שירד מהגליל העליון ונזכר אצל בעל הבית אחד בדרום במשך 3 שנים. זאת אומרת, בן אדם גר בצפון, בגליל העליון, בימי הגמרא אין אמצעי תחבורה כמו היום, והוא עובד אצל בעל הבית אחד בדרום. זאת אומרת, הוא לא רואה אישה, הוא לא רואה ילדים, הוא לא רואה בית. 3 שנים. ערב יום הכיפורים, הוא אומר למעביד שלו שייתן לו את שכרו, אומר, ואלך ואפרנס את אשתי ובניי. אז המעביד אומר לו, סע לשלום, אבל אין מפתחות. אין כסף. אז על מה הוא עבד 3 שנים? תחזור, אין לי כסף. אז הוא אומר, טוב, אין לך כסף, תן לי פירות. אז הוא אומר לו, אין לי, ורואים שיש לו. תן לי בהמה, אין לי, והדיר מלא. תן לי קרים וקסתות, אין לי, והמיטה מוצעת. ואז הוא אומר לו, טוב,
כל מיני דברים שהוא אומר, תן לי, תן לי, אומר, אין לי כלום. הפשיל העובד את כליו לאחוריו והלך לביתו בפחי נפש. זה היה ערב יום כיפור. תראו לכם איזה יום כיפור כבר היה שם בבית הזה, כנראה 9 באב. אחרי חג הסוכות, המעביד לוקח את השכר ומגיע אליו לגליל העליון, הוא מביא איתו מאכל ומשתה ומיני דגנים. אחרי שהם אכלו ושתו והוא נתן לו את שכרו, אומר לו המעביד, תגיד לי, במה חשדתני? אז הוא אומר, חשבתי שאין לך כסף כי אתה פשוט לא נזיל, השקעת את הכסף שלך בסחורות. הוא אומר, וכשאמרתי לך שאין לי בהמה, במה חשדתני? וחשבתי שהזכרת את זה למישהו. וכשאמרתי שאין לי קרקע, אז הוא אומר, חשבתי שמשכנת אותה. וכשאין לך פירות, אז הוא אומר, חשבתי שהפרשת תרומות ומס, לא הפרשת תרומות ומעשרות. וכשאמרתי לך שאין לי קרים וקסתות, אז הוא אומר, חשבתי, אולי עשית מהכל הקדש. אמר לו המעביד בשבוע העבודה, כך בדיוק היה. ובגלל שאתה דנת אותי לכך זכות, כך ידון אותך הקדוש ברוך הוא לכף זכות. עכשיו בואו ניקח את המקרה הזה ונגיד שחס ושלום אנחנו היינו העובד. מה אנחנו היינו אומרים על המעביד הזה? אני חושב שאין כללה אחת במילון שהוא לא היה מקבל ברצף. נכון? וזה טבעי. ולא אנושי לצפות למשהו אחר. אני בתור עובד הייתי דן אותו לכף זכות? הייתי שולק אותו ברותחים. נכון? ואם הייתי שופט בבית הדין לעבודה? וואו! ותארו לכם שממנים סנגור לבית הדין לעבודה בתור שופט, וואו מעביד כזה מה היה חוטף, נכון? דווקא מתוך ראייה סנגוריאלית. צריך נשמה של אינני יודע מה, איזה רשע כדי לא לעזור לעובד כזה. איך דנים אדם כזה לכף זכות? כשמה שהוא אומר כל כך רחוק, כל כך תמוע, זה לדון אדם לכף זכות. ועוד יותר מזה, הוא אומר, כשם שאתה דנת אותי לכף זכות, כך ידונו אותך מהשמיים לכף זכות. איזה מין השוואה הזאת? כשהקדוש ברוך הוא דן אדם, אז הוא מטה את הדין, העובדות ידועות לו. אנחנו, כשאנחנו דנים אותו, אנחנו במצב של ספק, אנחנו במצב של אי ידיעה. מה הפשט במשנה הזאת, הווה דן את כל האדם לכף זכות? אז יש לזה הסבר שבאת, אני חושב ידוע, בכל מקרה מאוד מאוד יפה, גאוני אפשר לומר, של השפת אמת. השפת אמת אומר, שימו לב, לא כתוב הווה דן כל אדם לכף זכות, כתוב הווה דן את כל האדם, עם ה' הידיעה. זאת אומרת, תדון לא רק את האדם כפי שאתה רואה אותו, אלא את האדם בכללותו. על כל הנסיבות שלו, איפה הוא גדל, באילו נסיבות הוא התחנך, את כל המכלול שלו, אילו צרות יש לו בבית, איזו חבילה הוא נושא, מה קרה לו בילדותו, כשאתה דן ככה, אתה יכול גם למצוא קו זכות, הווה דן את כל האדם. זה לכאורה הרעיון של השפת אמת, אבל לא כך הבין יעקב את השפת אמת הזה, ממש לא. הוא הבין את השפת אמת הזה והוא אמר כך, סנגוריה היא זווית ראייה שנובעת מראיית מכלול. מה זאת אומרת? אם אתה מסתכל על הנושא בשטחיות, באופן רדוד, אתה מיד קטגור. אם אתה מעמיק, אם אתה יסודי, אם אתה מחפש טוב טוב, אתה מוצא דברים שלא רואים אותם על פני השטח. כשבודקים את כל האדם, זה לא רק את הנסיבות שלו, אלא תבדוק את המקרה הזה טוב טוב. תראה ש-999 איש פסקו מיד שחור בגלל שהם שטחיים. אם אתה תבדוק את זה באיזה מין מבט רחב ובראייה מאוד מעמיקה, אתה תמצא. ולכן זה בצדק תשפוט עמיתיך. בצדק, כי בדקת עד הסוף.
כי מצאת עוד משהו שאחרים לא מצאו אותו. ולכן באמת אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, כי רק אדם שחווה דברים גם רואה דברים שאחרים לא רואים מתוך המרחב החווייתי שלו, הוא חש אותם. החידוש של השפת אמת הוא שסנגוריה היא ראיית מכלול, שסנגוריה היא ראיית עומק, ההפך משטחיות, ההפך מראייה רדודה שקופצת למסקנות. הרעיון הזה מתאים לגמרי קודם כל עם מידת האמת, להפך זאת ההגשמה של מידת האמת. ולכן גם אנחנו צריכים להיות, לדון את חברו, אמרנו מה פתאום שאני אהיה שיפוטי, אל תהיה שיפוטי, אל תדון מישהו אחר כדי לבדוק אותו, אלא תהיה במקום שיפוטי, תבחון, אולי אני יכול לעזור לו, אולי אם אני אסתכל על הדברים, אני אמצא משהו ש-999 איש לא מצאו, ואל תתייאש, זה שכל החברה אומרת, שאתה צריך להיות כמוהם, זה אצל יעקב אף פעם לא שיחק תפקיד. אז הם אומרים, אני אבדוק ואני אמצא. יש על זה וורט של רבי נחמן מברסלב בתורה הידועה רפ"ב, שקוראים אזמרה. הוא אומר, לא סתם שאם תמצא, אם תחפש אתה תמצא, אלא בכל אדם, בכל אדם יש נקודה טובה. יש נקודה שבה הוא לא מושחת, גם איש מושחת. מתי ואיך? רוב המקרים שאתם רואים אדם שחור משחור, זה מה שרבי נחמן אומר, שחורני ונאווה. השחור שאתה רואה הוא חיצוני, הוא שטחי. בפנים, בעומק, נאווה. יש בו נקודה חיובית, נקודה מאוד מאוד טובה, שאליה לא הגיעה זוהמה, אליה לא הגיעה לכלוך. ואם אתה תוציא אותה ממנו, אתה תאתר אותה, צריך להיות אומן, אבל אתה תאתר אותה, ותדגיש אותה בפניו, אתה תצליח לשנות אותו. אתה תבנה לו תדמית חיובית, והוא עצמו ירגיש מרומם. הוא עצמו ירגיש נעלה והוא ינסה להגשים את הציפיות האלה. לכן אף פעם אל תתייג, זה לא שפלוני הוא שקרן, הוא לא, הוא הפעם שיקר, הוא הרבה פעמים שיקר, אבל הוא לא במהותו שקרן. אל תתייג, זה לא שפלוני הוא גנב, במקרה הספציפי הזה הוא ביצע פעולה של גניבה, אבל במהותו יש בו עוד משהו טוב. זה הפסוק בתהילים, עוד מעט ואין רשע. מה זה עוד? תבדוק טוב טוב, אולי יש בו עוד משהו, חוץ מכל הרע שראית, את הרע כולם ראו. אולי יש בו עוד איזושהי זווית, עוד איזושהי פינה, ואם אתה תעמוד עליה, אין רשע. אם תעשה את זה טוב, אז אתה תראה שאתה באמת משנה אותו, וזה מה שנאמר, והתבוננת על מקומו ואיננו. למה? לפני דקה הוא היה רשע. כשהדגשת לו את העוד, את הנקודה הזאת, הטובה, אצלו עצמו, הרמת אותו. תאבית על מקומו, על מקומו הקודם, ואיננו, הוא כבר לא שם. עכשיו, רבי נחמן מחדש שצריך את הדבר הזה לעשות לא רק כשאתה דן מישהו אחר, אלא גם כשאתה חושב על עצמך. נכון, בן אדם צריך להיות אמיתי ונוקב עם עצמו, לעשות חשבון נפש בלי הנחות, אבל אף פעם אל תיפול לתאומות של ייאוש, של דיכאון, גם אם התוצאה שאתה, גם אם מה שאתה רואה בראי הוא מאוד לא מרנין. אדרבה, תמצא גם בעצמך את הנקודה החיובית, את העוד מעט ואין רשע. אם אתה תמצא אותה ותבנה לעצמך את התבנית החיובית הזאת, אז מה שיקרה, לא סתם קוראים לתורה רפ"ב אזמרה, כי כתוב בתהילים קמ"ו, אזמרה
לאלוקיי בעודי. מה זה בעודי? אנחנו תמיד מבינים כל עוד שאני חי. לא, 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 הוא אומר. בעוד שלי, בנקודה הזאת של עוד מעט ואין רשע. אם אני רק אמצא אותה בעצמי, ואני אתמקד בה, באותו רגע הרמתי את עצמי, הושעתי את עצמי, הגעתי למצב אחר. אם החברים שלי ישאלו אותי איך זה קרה, זה כי האמנתי בעצמי, כי הייתה לי תדמית חיובית. ואותו רגע האדם באמת דן את עצמו לכף זכות והוא נגאל. האומנות של לדון אדם לכף זכות היא אם ככה אומנות של למצוא את הנקודה הזאת שאף אחד לא חשב עליה. למצוא את הדבר שהוא נמצא, רק הוא נמצא מתחת מה שנקרא בגמרא, שהרימו את החרס ומצאו את המרגנית שהייתה שם מאז ומעולם. אני רוצה לתת לזה כמה דוגמאות, ניקח לזה שלושה משלים. והמשל הרביעי יהיה יעקב. המשל הראשון, הסנגור הכי גדול שאנחנו מכירים עלי אדמות, היה משה רבנו, כמה שאני רואה. נתנו לו משימה בלתי אפשרית לנסות לסנגר על חטא העגל. איך אתה מסנגר על מעשה כזה? הקדוש ברוך הוא קורע את הים, משדד את מערכות הטבע בעשרת המכות, מוציא אותם ממצרים, נגלה להם בכבודו ובעצמו בהר סיני, נותן להם תורה, ובזמן שהלוחות נכתבות, הם מחליפים את הקדוש ברוך הוא בעגל. באיזה מין עבודה זרה, איך אפשר לסנגר על מעשה כזה? ועוד רוקדים מסביבו במחולות. הרב דסלר אומר שזה מה שהכעיס את משה יותר מהכל. מילא אתה חוטא, אתה עוד שמח בחטא. אתה עוד במחולות. זה לכאורה, אם כל אחד ואחד מאיתנו היה מקבל לסנגר על מקרה כזה, הוא היה אומר, מקרה אבוד, אין מה לעשות. בא משה רבינו, ואנחנו קוראים את זה בכל תענית, בכל צום, ויחל משה את פני השם אלוקיו, ויאמר, מה הוא מצא? למה השם יכריע אבך בעמך שרוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה? מה זה למה? למה בגלל חטא העגל? למה יאמרו מצרים ברעה הוציאם להרוג אותם בערים ולחלותם מעל פני האדמה? זאת אומרת, אם אתה תמצא את הדין, יתחלל השם שלך. זה טיעון שאומר, ריבונו של עולם, אל תסתכל עלינו, תסתכל על עצמך. מה חדש בטיעון הזה? יש פה משהו שהקדוש ברוך הוא לא ידע, אבל עובדה שזה פעל. וינחם השם על הרע אשר דיבר לעשות לעמו. מה עשה כאן משה רבנו בטיעון הזה? איך? הוא מצא משהו שלא ידוע? הוא מצא משהו שלא היה? התשובה היא כן. הוא אומר לקדוש ברוך הוא דבר שהוא כנראה נכון. אתה חושב על הכל חוץ מאשר על עצמך. ואני לא מסתכל רק על העם. בשביל מה עשית את כל זה? הבאת את העם, הוצאת אותם ממצרים. כדי לעשות קידוש השם. נו, אז זהו שלא. אתה תסיק רק חילול השם במקום קידוש השם. הרסת את הכל. זאת ראייה שמוצאת נקודה שהייתה שם מאז ומעולם. היא כביכול נקודה שלא רק שאף אחד לא ראה אותה, כביכול, כביכול, הקדוש ברוך הוא לא חשב עליה. עד כדי כך. זה סנגור עילוי. אני רוצה פה לעבור במעבר חד. היה פעם דיין שעשה מעשים לא ראויים, ויעקב היה צריך לסנגר. והוא טען בבית המשפט, והיה מאוד קשה, והשופטת הייתה מן הסוג שנוטה להרשיע, שופטת קשה מאוד, היה הרכב, אבל בראש הרכב הייתה שופטת מאוד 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 קשה. ויעקב מצא פסק דין, זה בדיוק הסנגוריה הזאת, לכן נזכרתי. כשנתנו חנינה אחרי פרשת ווטרגייט,
אז אמרו, איך אפשר לתת חנינה? ניקסון פורש, והסגן שלו מתמנה במקומו ונותן לו חנינה, פורד. איך אפשר להגן על הדבר הזה? בפסק הדין של בית המשפט בארצות הברית, נחלקו השופטים 5-4, הדעה שזיקתה, שאמרה שהחנינה תקיפה, אמרה כך, ריצ'רד ניקסון כאיש, כאדם, שישב בכלא ולא יראה אור יום אף פעם. מה שהוא עשה נורא ויום, אבל אם נשים אותו בבית הסוהר, אנחנו לא נשים בבית הסוהר אותו, אנחנו נשים בבית סוהר את נשיא ארצות הברית, את ה-President of the United States. אנחנו יורקים לעצמנו בפנים, אנחנו מבזים את עצמנו. איך אפשר לעשות את זה? ואז יעקב לקח והקיש מזה על אותו דיין ואמר, אתם דנים שופט, אתם תבזו את עצמכם. וזה עבד. בעצם זו הסנגוריה הזאת. ריבונו של עולם, בעצם אם אתה תשמיד את עם ישראל, מה יאמרו עליך? נקודת זכות שמאירה את הכל באור אחר. משל שני אני רוצה להביא ממקרה שקרה בשואה. הרב אליעזר סילבר, הרב של ארצות הברית אחרי השואה, פגש אדם קצטניק, אדם שהיה ניצול מהמחנות, שהוא לא רצה להצטרף למניין, היו צריכים עשירי, הוא לא מצטרף. הוא אומר לו, למה אתה לא מצטרף? הוא אומר, אחרי מה שאני ראיתי במחנה ריכוז, אני לא מצטרף יותר למניין. הוא אומר, אבל תראה, כולם פה ניצולי שואה, מה? אז הוא אומר, מה שאני ראיתי. הוא אומר, נו, מה אתה ראית? כולם עברו את אותו דבר. הוא אומר, לא, אני ראיתי משהו על תפילה. מה אתה ראית? היה במחנה ריכוז אדם שהצליח להגניב פנימה סידור, ואנשים רצו להתפלל, מאוד מאוד רצו להתפלל. הוא נתן לכל אחד כמה דקות סידור, אבל תמורת כל כמה דקות סידור הוא דרש מהם לשלם חצי ממנת הלחם היומית שלהם, שהמנה הזאת לא הספיקה לכלום גם כך, אז תראו לכם לתת חצי. ובסופו של יום הוא אכל כל כך הרבה, במצבו הוא מת מעודף אכילה. אז הוא אמר, אז אם ככה, אני לא רוצה יותר לראות אנשים שמתפללים, אני לא יכול להסתכל על סידור, אני לא מתפלל. שאל אותו הרב סילבר, אתה יודע, אני מסתכל על הסיפור שלך ואני לא מבין מה אתה מספר לי. למה אתה מסתכל על בעל הסידור? הרי אתה אומר לי שהיו במחנה אנשים כל כך רבים שכל אחד היה מוכן לתת חצי ממנת הלחם שלו כדי להתפלל. תראה איזה מסירות נפש יש לאנשים בשביל תפילה. אנשים נותנים את פיתם כדי להתפלל. ואז הוא הצטרף למניין. בעצם מה עשה כאן הרב סילבר? הוא לקח את אותו סיפור עצמו, רק הוא לקח אותו מזווית אחרת שהייתה קיימת בו, רק זווית שהמספר לא הסתכל עליה. הוא הסתכל על הגרגרן הזה, בעל הסידור. הוא אמר לו, בצדק תשפוט עמיתך. צדק זה כשרואים את כל הזוויות של העניין, כשאתה לא חד-ממדי. באותו סיפור עצמו, קח את הזווית השנייה, את כל אותם יהודים שבשביל להתפלל כמה דקות נתנו חצי מנת לחם. הנה לכם סנגור. סנגור השלישי זה רב לוי יצחוק מברדיצ'ב, מכונה סנגורם של ישראל. הוא יום אחד יוצא ורואה עגלון שמתפלל מנחה בזמן שהוא מושך את גלגלי העגלה. וכולם אומרים, תסתכל. זה כמו אנשים שאנחנו רואים שהם לא מכבים את הפלאפון, נכון? זה מעצבן, תראו לכם באמצע 18. אז הוא, עגלון, ככה אתה מתפלל עם הסוס ועם העגלה. אז רבי לוי יצחק אמר, אני דווקא רואה את זה מאוד לזכות, אני רואה את זה ההפך לגמרי. זה לא שמישהו מתייצב לפני מלך מלכי המלכים והוא תוך כדי זה מושך את גלגלי העגלה שלו. להפך, גם בזמן שהוא עובד, הוא זוכר שיש ריבונו של עולם, והוא מתפלל.
אז הנה לכם. הוא לוקח את אותו סיפור עצמו, והוא מוצא בו זווית ראייה שקיימת בו, רק שפשוט לא הסתכלו עליה. מכאן אני רוצה לעבור לדמות של יעקב. אנשים בכלל אוהבים סנגור, לכן יעקב מאוד היה אהוב על כולם, למרות שהוא היה איש מאוד תקיף, מאוד חד. הוא היה אהוב לשמיים ואהוב לבריות, כמו שהרמח"ל אומר, שצדיק נמדד בכך שהוא מלמד סנגוריה על הדור. ויש גמרא ביומא שהמלאך גבריאל הוצא מלהיות לפני ולפנים בפמליה של מעלה, והוא הוזמן שוב להיכנס לפנים הפרגוד, רק שהוא מצא איזושהי סנגוריה. על גדעון כתוב, לך בכוחך זה והושעת את ישראל. מה זה כוחך זה? אומר הרמח"ל, ללמד סנגוריה על ישראל. אבל איך הוא לימד סנגוריה? מה היה הסוד שלו? כולם מכירים את יעקב כבעל כישרון יחיד ומיוחד. כולם אומרים אחד בדורו, אני חושב שזה לא נכון, אני חושב שזה אחד בדורות. אני חושב שגם בדור הקודם של עורכי דין נפילים, גם לא היה דבר כזה. לא רק חריף ורהוט וקולח ובעל כושר הסברה ממש נדיר וידע אינסופי, אם יעקב היה, הסוד שלו בידע זה היה, אם יעקב היה צריך ללמוד נושא, נניח פרק מסוים שעוסק בזה, הוא קרא גם ארבעה פרקים לפני וארבעה פרקים אחרי ועוד חמישה ספרים שנוגעים לעניין ושלא נוגעים לעניין, ואז אתה פתאום מגיע ואתה רואה שהידע שלו הוא אינסופי, כי ההכנה שלו היא לא רק של הנושא הזה, אלא היא פשוט מקיפה בצורה בלתי רגילה. היה לו יכולות שכנוע בלתי רגילות. אנחנו תמיד היינו אומרים שיעקב הוא לא טוען אלא מגייר, שופט עוין אחרי טיעון של יעקב, גויר כהלכה, פשוט גויר, הפך להיות היהפוך כושי אורו, כן, שינה את עצמו מצד לצד, גיור. זה היה איזה מין מחבש. בשבעה הגיע עורך דין שהופיע הרבה מולנו, הוא אומר, אני רוצה להגיד לך עכשיו כשיעקב איננו, אני כבר יכול להגיד לך שכשהייתי טוען בבית המשפט ואחרי זה יעקב היה טוען, אני הרבה פעמים הייתי אוחז את ראשי בין ידיי, כי אמרתי, מילא הוא שכנע את השופט, ריבון העולם הוא שכנע אותי, את הצד שכנגד הוא שכנע. זה היה פשוט. ומי שלא ראה את יעקב טוען בבית משפט, באמת לא ראה סנגור מימיו, העוצמה והיכולות. תמיד היו אומרים על רב חיים שמולביץ' שאי אפשר לקבל ממנו דרך בלימוד, כי הדרך שלו הייתה לדעת ש"ס בעיון וברמות אינסופיות. עכשיו לך תעשה את זה גם אתה. אז אם מישהו רוצה לקחת את יעקב בתור דוגמה, I wish him luck. למה? כי הוא אקזמפלר, כי אין דבר כזה. זה סוג כישרון שאי אפשר להיכנס בנעליו ואי אפשר לחכות אותו. כדי להיות יעקב ויינרוט צריך להיות יעקב ויינרוט. לכן זה כמו שניקח איזשהו צייר בן דורנו והוא ינסה להיות לאונרדו דה וינצ'י, זה נורא מסכן הוא יהיה. אבל היה שם משהו אחד שכן אפשר לקחת ממנו, משהו שהפך אותו לסנגור עצום. לא רק העוצמה והיכולות, הייתה לו יסודיות, ראיית עומק, ראיית מכלול. הוא האיר צדדים חדשים, מקוריים, הוא היה אורגינלי כל כך, אבל האורגינליות באה מחיפוש. ייתכן גם, אני חושב שזה כך, שהראייה הגאונית של יעקב נבעה מהלב הגדול שלו. כאן אני רוצה להקריא קטע פסקונת של הספד, כל כך הרבה דברים נכתבו על יעקב, כל כך דברים יפים, אבל היה הספד מאוד מעניין שהוא נכתב בחוברת של תיירות, נופשים. יעקב כנראה הרשים את הכותב, מר שי עולמי, הוא היה מייסד של שי בר אילן, חברת טיולים, הוא מדריך תיירים, שהוא פגש את יעקב בטיול שהיה ליעקב בהרי הרוקיס, בוונקובר, בקנדה, והוא מספר כך, אני אצטט: בסעודה שלישית נשאל יעקב על ידי אחד המטיילים, סיפרו לי שאתה מבקר ומעודד אסירים פליליים בבתי הכלא, אסירים שאינם לקוחותיך, זה נכון? ויעקב ענה, כן, היה לי ביקור כזה
לפני שבוע. ביקרתי לפי בחירת שירות בתי הסוהר רוצח שנדון לשני מאסרי עולם. הוא לא היה מעולם לקוח שלי. בתום שעה כשנפרדנו חיבקתי אותו חיבוק אמיץ. וזה כל כך יעקב. הרי זה לכאורה הדבר הכי מתואב בעולם. תראו לכם רוצח עם שני מאסרי עולם, מי יודע מה הוא עשה. ויעקב מסוגל לבקר אותו, להיות אצלו שעה וגם לחבק אותו. זה העוד מעט ואיננו. זה התורה ריש פי בית בהווייתה. ואז הוא מתאר כך. האיש הכסוח הזה שגדל בבית הרוס פרץ בבכי ואמר, ויינרוט היקר, אני בטוח שאם הייתי בילדותי זוכה מהוריי לחיבוק כזה כמו שאתה חיבקת אותי עכשיו, לא הייתי היום בבית הסוהר. ואז הוא ממשיך שי וכותב, דממה רועמת הורגשה בין המטיילים, ואחריה נשאלה שאלה מי גדול יותר, ויינרוט המשפטן וויינרוט הפילוסוף, והחלטנו פה אחד, ויינרוט האדם. מההיבט הרגשי הזה נבע גם היכולת האינטלקטואלית שאפשרה ליעקב להיות סנגור כל כך גדול שהפך כל אבן כדי לגלות זווית ראייה של סנגור. היום מישהו דיבר בשלושים של יעקב בבוקר בבית העלמין, אמר דבר כל כך נכון, הוא אומר אצלכם תמיד, הוא אומר יש ויכוח עם יותר גדול המוח של יעקב או הלב, הוא אומר שזה סבא רבא הדברי חיים מצאנז שהגיע יום אחד לוינה, ביקר אצל פרופסור גדול כשהוא היה חולה, אדמו"ר כל כך גדול, מה המחנה המשותף בינו לבין פרופסור בוינה? כנראה אין. והפרופסור מיד ראה שזה איש מאוד גדול ושאל אותו, מה המקצוע שלך? אז הוא אמר לו שהוא איך שתודיר, אני סטודנט, אני, מה הוא יגיד לו שהוא לומד תורה? אני סטודנט. אז הוא אמר לו, פעם ראשונה אני רואה סטודנט בגיל 70, בדרך כלל סטודנט בגיל הרבה יותר צעיר. אז הוא אמר לו, במפלגה שלנו לומדים גם בגיל 70. הוא אומר, כן, מה זה המפלגה שלך? אז הוא אומר, אני משתייך לזרם של חסידים. אז הפרופסור בווינה שאל אותו, מה זה הזרם הזה? הוא אמר לו, זה זרם שיש לו גשר בין מוח ללב. זה יעקב. זרם ישיר בין מוח ללב. זה ממש כך. זה אמירה עצומה של הדברי חיים. ואתמול שמוליק הזכיר שלפני שנה או שנה וחצי, כשיעקב היה מאוד מאוד חולה, הוא דיבר לכבוד בר מצווה של נכד שלו, הבן של שמוליק, והוא אמר דבר, תחשבו מה אומר אדם שיודע איזו מחלה יש לו ומה הוא אמר. הוא אמר שאיוב, בעל האיסורים הכי גדול עלי אדמות, נגאל, כתוב בסוף איוב, והשם שב את שבות איוב בהתפללו בעד רעהו. אדם שיכול ברגעים כאלה להסיח את דעתו מעצמו ולחשוב על מישהו אחר. כך איוב נגאל. זה היה הלב הענק של יעקב גם בעיתות קשות. זה באמת יכולתו של, זו באמת יכולתו של סניגור גדול. וביקשתי מיעקב בלוויה, אמרתי לו, יעקב, אתה גדול הסניגורים בדור, תסנגר גם עלינו. ולנו אני אומר, מי ייתן ונדע גם אנחנו ללכת בדרכיו במובן הפשוט הזה, להתרחק משטחיות, להתרחק מקטנוניות, להתרחק מראייה חלקית, רדודה, לראות את כל האדם במובן של ראיית מכלול, שממנה נובע בצדק תשפוט עמיתך, שממנה נובעת התורה הריש פי בית של רבי נחמן, של עוד מעט ואיננו, של לדון אדם לכף זכות. תהא נשמתו של יעקב צרורה בצרור החיים, ומי ייתן והוא ילמד זכות ממרום על משפחתו ועל עם ישראל כולו. אמן. תודה רבה לפרופסור אבי ויינרוט.
אני מתכבדת להזמין את דוקטור יחיאל ויינרוט, בנו של יעקב ויינרוט, לומר את דבר המשפחה. דוקטור יחיאל ויינרוט, בבקשה. ערב טוב. בשמי ובשם המשפחה כולה, אני רוצה קודם כל להביע תודה אישית לכל אחד ואחד מכם על שהגיע לערב המיוחד הזה לזכרו של אבא. תודה מיוחדת לכל חברי המשרד הרבים, לא רק על נוכחותכם כאן, אלא גם על האהבה והתמיכה הנאמנה שנתתם לי לאורך כל תקופת השלושים. תודה רבה לכולכם. הנביא אלישע, בזמן הסתלקותו של אביו הרוחני אליהו, הוא צועק את הצעקה הידועה, אבי אבי, רכב ישראל ופרשיו. מה פשר הדימוי הזה? למה לרכב? למה לפרשים? מה זה הכפילות? רכב ישראל ופרשיו? אז ראיתי לאחרונה הסבר שמחדד את הנקודה הזאת. רכב הוא דבר שנותן לאדם, התפקיד של רכב הוא תמיכה, הוא הגנה, הוא החיבוק, המעטפת שמסביב. הוא לא מוביל את האדם, הרכב לא מוביל, אבל הוא נותן לאדם את כל המעטפת, את כל ההגנה, תחושת ההגנה. הפרש, לעומת זאת, הוא מוביל, הוא מכוון. אין לו את הפונקציה הזאת של ההגנה והתמיכה, אבל יש לו את ההכוונה, את ההובלה. ומה שאלישע אומר על אליהו, הוא מגדיר אותו כרכב ישראל ופרשיו. אליהו שימש עבור עם ישראל את שתי הפונקציות האלה. הוא היה יד מכוונת, יד תקיפה, אבל גם ידע לספק את אותה מעטפת, את אותה הגנה. רכב ישראל ופרשיו. התחושה הזאת כלפי אבא, כמי שמילא את שני התפקידים האלה, רכב ופרשים, זו תחושה שכולנו במשפחה הרגשנו כלפי אבא. הוא היה מבחינתנו לא רק יד מכוונת, אלא גם סיפק את המעטפת כולה. לא רק אנחנו במשפחה הרגשנו כך. כל לקוח, כל אדם שהגיע לבקש עזרה, אז הוא קיבל את העזרה לא רק בסוגיה הספציפית שלשמה הוא הגיע, לא רק את הכיוון וההדרכה, מה תעשה כאן ומה תעשה כאן. זאת הייתה רק פונקציה אחת, פונקציית הפרש. הוא פתאום הרגיש שיש לו גב, הוא הרגיש, הנה, יש לי עכשיו את המשען, אני לא לבד. ואני שמעתי את זה מכל כך הרבה, גם במהלך חייו, ועוד יותר במהלך השבעה והשלושים. הפרשה, באופן סמלי, פרשת השבוע שנקרא בשבת הקרובה, היא פרשת ויצא יעקב. רש"י במקום כבר שואל את השאלה המתבקשת, למה הזכיר יציאתו? הרי מה שמעניין אותנו, המידע שרלוונטי לנו, זה להיכן יעקב הולך, המשך הפסוק, ואלה חרנה. מה הוא עשה בחרן, להיכן הוא ברח, את נישואיו לרחל ולאה. למה הזכיר יציאתו? אומר רש"י, היציאה שמתוארת כאן בפסוק היא לא רק יציאה במובן הפיזי, במובן הטכני, זאת יציאה במובן הרבה יותר עמוק. כל זמן שיעקב בעיר, אומר רש"י, הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. כיוון שיצא מן העיר, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. ואני חושב שהמילים האלה, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה, הן מתארות היטב, קודם כל את תחושת היתמות שלי ושל המשפחה כולה, ולא רק שלנו, אלא כך אני מאמין וחש, תחושת היתמות של הציבור כולו. איבדנו כולנו גם איש אשכולות ברמה הציבורית הכללית, וגם ברמה האישית והמשפחתית, אבא, סבא ובעל, כל כך אוהב וכל כך תומך. אבל לצד זה, אני רוצה גם לצאת מכאן עם מסר שיש בו יותר נחמה ועידוד ותקווה.
חז"ל אומרים במסכת תענית, יעקב אבינו לא מת. יעקב, מבין כל שאר הדמויות והאבות בתנ"ך, הוא האב היחיד שלא נאמר לגביו המילה המפורשת מיתה. נאמר ויאסף אל עמיו, לא נאמרה בו מיתה. ומכאן אומרים חז"ל, יעקב אבינו לא מת. חז"ל באמרה הזאת כמובן לא מתכוונים לכפור בפטירה, בעובדה שיעקב אבינו נפטר פיזית. אבל יש כאן מסר הרבה יותר עמוק. יעקב אבינו לא מת במובן הזה שכל זמן שמורשתו קיימת, כל זמן שעשרת השבטים, שעם ישראל חי וקיים, יעקב אבינו לא מת. הוא חי לנצח במובן הזה. כל זמן שמורשתו של אדם קיימת, הוא ממשיך לחיות. אבא, השארת לי, לכולנו, באמת מורשת אדירה, שניתן, אני חושב, לתמצת אותה, ככל שבכלל ניתן לחשוב על איזושהי אפשרות לתמצת אותה, במילותיו של הנביא מיכה, עשות משפט ואהבת חסד ועצני הלכת עם אלוקיך. קשה לתאר במילים את אהבת האדם שקרנה ממך, את החמלה האינסופית כלפי כל אדם באשר הוא אדם, ומעל לכל זה את העצני הלכת, את הפשטות והצניעות, למרות כל הפסגות ולמרות כל עולמות הדעת שלהם זכית להפליג ולהגיע. אנחנו, הילדים, הנכדים וכל המשפחה, מבטיחים להמשיך ולשמר ולטפח את המורשת הזאת, ואני מאמין ובטוח שעם השנים אנחנו נוכל להסתכל לאחור, להביט לאחור ולומר לעצמנו, עוד אבינו חי בקרבנו ובתוכנו. והמסר האחרון שאני רוצה לסיים איתו את הערב הזה מבחינתי, הוא נוגע לא רק לאבא אלא גם לאמא שנמצאת כאן, להבדיל בין חיים לחיים. התורה מספרת גם בפרשת השבוע הקרובה על יעקב אבינו שעבד 7 שנים, תקופה קשה מאוד, עבד אצל לבן, והתורה אומרת, והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. והמפרשים שואלים, הרי לכאורה היגיון הדברים הוא להפך. כשאדם אוהב מאוד משהו או מישהו והוא מאוד מאוד מצפה לו, אז המצב הוא הפוך. כל רגע קטן נדמה בעיניו כנצח. ניקח אפילו את הדוגמה הבנלית של איזה ילד שיושב בשיעור ומחכה להפסקה. אז הדימוי הנכון זה לא שכל השיעור הארוך נדמה בעיניו כרגע קצר. להפך, כל רגע נדמה בעיניו כנצח. אז איך כל 7 השנים האלה באהבתו אותה הופכים והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה? מה ההסבר בזה? אז נאמרו בתשובה לשאלה הזאת כל מיני הסברים, אני לא רוצה להאריך, אבל אני חושב שבאמת ההסבר הפשוט והנכון הוא שאדם שיש לו למה, הוא יכול לסבול ויכול לעבור כל איך. ויעקב, כשיש לו את הלמה, אדם כשיש לו את התכלית שלשמה הוא קם בבוקר, אז הוא יכול לצלוח כל מכשול. יעקב, כל 7 השנים האלה, כל המכשול הארוך והקשה הזה של 7 שנים אצל דמות שהיא האנטיתזה שלו, לבן הארמי, לעבוד 7 שנים אצלו, זה איזשהו מכשול ארוך שקשה לתאר אותו, אבל אצל יעקב, מכיוון שיש לו את הלמה, את אהבתו אותה, אז כל המכשול הארוך הזה נדמה בעיניו כמכשול קטן, כי ימים אחדים באהבתו אותה, וזה ההסבר. הלמה של אבא, שבעזרתו הוא צלח כל איך, הלמה שלו היה קודם כל הנתינה, כמו שאבי הזכיר כאן. היא זאת שהעבירה אותו כל אתגר וכל תקופה. אז זה למה במישור אחד. וזה כבר הרחיבו ודיברו, אבל אני בהקשר הספציפי הזה אני רוצה לדבר על תכלית אחרת, על אהבתו אותה, על אמא שהמסירות והאהבה האדירה שלה כלפיו היא באמת דבר שקשה לתאר במילים, ומאידך האהבה שלו והערכה האדירה שלו גם כלפיה וגם כלפי מכלול התכונות שלה היא באמת
אלה הדברים שבאמת סייעו בידו לצלוח את כל התקופות הקשות בחייו, ויהיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. אנחנו, המשפחה כולה, מתפללים שאת תעצומות הנפש שלך, אמא, יחד עם המורשת האדירה הזאת שהשאיר אבא, ימשיכו ללוות ולחזק אותנו בכל התקופות. תודה רבה שוב לכולכם על הערב הזה. תודה רבה. מספרים אצלנו במשפחה את הסיפור הבא, שאימא שלי הייתה באה בטענות לאבא שלי, למה בכל ימי ההולדת, עשרות שנים הם ביחד, למה הוא לא קנה לה אף פעם מתנה? אז הוא, היה לו את התשובה הקבועה שהוא כל כך מעריך אותה, שכל מתנה שהוא יקנה רק תפחית מערכה. למה אני אומר את זה? כי לדבר על יעקב ויינרוט, מאיפה להתחיל? כמו שאבי אמר, אנחנו יכולים לחשוף איזשהו סדק צר, אבל זה משהו אינסופי. אז אני אומר, קטונתי, ואני אתמקד בכמה דברים שאני יכול אולי להעיר מתוך נקודת המבט של האקדמיה שאנחנו נמצאים כאן, אבל כמובן שלא אוכל לגעת אפילו באפס קצהו של מישהו שהוא היה. איך הכרתי אותו? בשנת 83, בעודי סטודנט למשפטים, צעיר, מתי זה היה? לפני 35 שנה, קרה איזה אירוע במשפחתי, אירוע שעורר סוגיה משפטית של תחרות בין קביעת מוטב בקופת גמל לבין הוראה מאוחרת יותר בצוואה. אני פרח משפטים צעיר, במלוא חוצפתי מרים טלפון לעורך דין היחידי שהכרתי, ששמעתי עליו, כבר אז הוא היה נחשב למטאור ולעילוי שנמצא בנסיקה, והרמתי אליו טלפון, לא הכרנו, ואני אומר לו, אני מבקש שתייצג את המשפחה בתיק. אני מספר לו, מדובר פה על 30,000 דולר. אז הוא ככה, אני שומע לרגע שתיקה בטלפון, אז הוא אומר לי, אתה מבין שלא הסכום של התיק יעשה את העבודה? בוא, יש לו מין בוא כזה שאתה לא יכול לעמוד בפניו, בוא עכשיו. באתי למשרד, משרד רוכש אנשים ופעילות, ואני מספר לו את הסוגיה ככה בכמה משפטים ספורים. הרגשתי מאוד לא בנוח שאני מפריע לו, ואז הוא אומר ככה מפתיר, הוא אומר, נו, זה פסק דין הידנה. אני לא הכרתי את פסק הדין, אחרי זה הלכתי לבדוק שזה שהוא פסק דין משנות ה-50. אני לא חושב שבכל האולם הזה, אולי בכל 62,000 עורכי הדין, יש שלושה שמכירים את פסק דין הידנה. אבל זה לא בתחום ההתמחות המרכזי של יעקב ויינרוט. הוא לא אמר הידנה, הוא אמר הידנה, הידנה. זה פסק דין הידנה. וזה היה פסק דין שעשה את העניין. והוא אומר, אני אטפל בתיק. אני שואל אותו, איך, מה עם שכר טרחה? עושה לי ככה. ונתן לי הרגשה, פה כבר נאמר, שהוא מיד עמד בצד של הלקוח, אבל אני הרגשתי מעבר לזה, שעכשיו זה כבר לא בעיה שלי. זאת בעיה שלו. הוא נתן לך את התחושה שהוא הסיר מעליך את העול הזה, ועכשיו זה באמת בעיה שהוא צריך להתמודד איתה. המשפחה יכולה להיות בשקט. ואז כעבור שבועות מעטים נחת עליו משפט המחתרת היהודית, רוב היושבים כאן ודאי זוכרים את זה, חבורה של צעירים, מלח הארץ, אנשים ערכיים, ניסו לעשות מעשים שלא יעשו על רקע המצוקה של הפגיעה.
בהתיישבות, ויעקב היה סנגור של חלקם, ובתוך כל העיסוק הזה הוא התעסק בתיק הזה של $30,000, שאני חושב שזה תיקים שאפילו לא היה לוקח אותם אם זה היה שכר הטרחה כולו בתיק, לא שזה כל סכום התיק. הוא תמיד נתן לי הרגשה, אני הרי חוצפה לא יודעת גבול, אז אני מתקשר אחת לשבוע מה קורה עם התיק, ועונה לי בסבלנות שהכל בסדר, והתיק נגמר בסופו של דבר בפשרה. ואז התנתקו דרכינו, אני פניתי לקריירה אקדמית, והגיעו לידיי הטיעונים שלו לעונש במשפט המחתרת. ולימדתי חוזים וסדר דין אזרחי, מה לטיעונים לעונש ולתחומים הללו, אין שום קשר, אבל אתה קורא את הטקסט, איך אומרים, החיים מורכבים לא ממספר הנשימות שאתה נושם, אלא ממספר הפעמים שאתה עוצר את נשימתך. טקסט מעורר התפעמות. הוא עשה ניתוח סוציולוגי, פילוסופי, פסיכולוגי, של דור שלם של מתנחלים, על רקע מה הם יכלו להגיע לעשות את המעשים שהם עשו. פה דובר על הסנגור, לסנגור המושלם, אבל זה בא מראיית עולם כל כך רחבה, הוא פרס פרספקטיבה כל כך רחבה, שאתה קורא וקורא, ואתה לא מסוגל להפסיק לקרוא. ואז חזרתי אחורה והגעתי לחלק מהאנשים שישבו שם באולם, והוא גמר לטעון לעונש, ופשוט הייתה דממה. אי אפשר היה לגמור נשימה. ולימים נפגשנו שוב, ואתה רואה אותו בכל מיני אירועים, אחד הזכורים לי ביותר בהם זה היה הספד שהוא נסע לזכרו של פרופסור אריאל רוזנצבי באוניברסיטת תל אביב. ישבו שם בקהל שמנה וסלטה של החברה הישראלית, האקדמית, רובם אנשים שלא גדלו על המורשת, הידע, היהודית, אבל אנשים עם השכלה כללית מאוד רחבה. ואני זוכר שם את אחד מהם, את פרופסור אוריאל פרוקצ'יה, יוצא אחרי הספד שיעקב ויינרוט נסע לאריאל רוזנצבי, ואומר, אנחנו לא יכולים לדבר ככה, פשוט לא היו לו מילים, אנחנו לא יכולים לדבר ככה. פעם נוספת נקשרה בינינו שיחה, ואז כמו בהרצאות שלו, הוא מתחיל מאיזשהו רקע פילוסופי מאוד מאוד רחב, ומסביר לך, החל מראשית הפילוסופיה, את התכלית שלה, לנסות לאורך כל הדורות להבין את המציאות על רקע של איזשהו עיקרון מנחה, על רקע של איזושהי נקודה ארכימדית שממנה אפשר להבין ולהסביר את המציאות בכללותה. והוא פורס בפניך את משנתו לאורך הפילוסופים הפרסוקרטיים, ואחרי זה אריסטו ואפלטון ורב סעדיה גאון והרמב״ם, והוא קופץ לדקארט, קופץ לפילוסופיה החדשה יותר, וליום וללייבניץ, ולשפינוזה, ולקאנט, ולויטקנשטיין. והוא לא מרצה לך, הוא פשוט חי את זה. הוא פשוט חי את זה. כאילו הם החברותות שלו. והיום, בעקבות הפניה של חיים זילברשץ, חברי היקר שנמצא פה, נחשפתי להרצאה האחרונה שהוא נתן בתוכנית נקודת מפגש שחיים מארגן, הרצאה שנמצאת ברשת, ברשת האינטרנט, בפייסבוק, שאני, מה אני יכול לומר, אני ממליץ לכל אחד מהיושבים כאן באולם ובכלל
לראות את ההרצאה הזאת על משמעות החיים. הרצאה מאלפת למעלה משעתיים, רק מלפני חודשיים היא ניתנה. ההרצאה האחרונה של ויינרוט, כמו הנאום האחרון של משה רבנו, ואני גיליתי משהו חדש באישיות שלו. יעקב ויינרוט הליטאי, השכל הפועל במובן הרמב"מי, הרציונליסט, מנתח את רבי נחמן מברסלב ומעביר לקראת סוף ההרצאה את המסר שהוא התכוון להעביר, מין צוואה לכולנו לחיות את החיים בשמחה, כי לכל אחד יש את הניגון משלו. מרגש בצורה שאי אפשר לתאר. איך ויינרוט וערב כזה לזכרו נעשה דווקא כאן באקדמיה הזאת? למה חיים זיכרמן יזם את זה שזה דווקא יערך פה? הרי יעקב ויינרוט, לא, אני לא יודע אפילו אם הוא ביקר פה. אבי ביקר פה כמה וכמה פעמים, ולשמוע אותך אבי, אז אתה למד שאומנם יעקב ויינרוט הוא סוג לעצמו, אין כמותו, אבל ברוך השם יש ויינרוטים, ועוד איך יש ויינרוטים, גם לשמוע אותך וגם לשמוע את יחיאל. אז איך הוא קשור בכלל לכאן, ולמה זה נעשה דווקא כאן מבין 62 המוסדות האקדמיים? אז רוצה להגיד בכמה מילים מהי האכסניה ועד כמה דמותו של יעקב, שאולי אף פעם לא דרך בה, עד כמה היא נוכחת באולם הזה, עד כמה היא נוכחת בקרב אלפי אלפים של סטודנטים שהם בוגרי המוסד הזה. אז מוסדות אקדמיים מתהדרים במצוינות במחקר והוראה, זה ה-DNA של כל מוסד אקדמי. אבל המוסד הזה הוא גדול מאוד, הוא מונה 16,000 סטודנטים, המכללה הגדולה ביותר מבין למעלה מ-50 מכללות. אנשי סגל יוצאים מן הכלל, זוכים כבר 5 שנים ברצף במקום ראשון באיכות ההוראה מבין כל המוסדות האקדמיים בישראל, אבל בכלל לא בגלל זה הערב הזה מתקיים דווקא כאן. הנשמה היתרה של המקום הזה זה לנסות להשפיע על החברה בישראל, עד כמה שהאקדמיה יכולה להשפיע. ואם הייתם מסתכלים מסביבכם, או הייתם מגיעים לקמפוס החרדי שלנו באור יהודה, או לקמפוס החרדי שלנו בירושלים, שפועלים ליד ובמשולב עם הקמפוסים האחרים שלנו, הייתם רואים את רוחו של יעקב ויינרוט שורה שם. המהפכה בהשכלה הגבוהה במגזר החרדי התחילה לפני כ-20 שנה, והיינו מראיינים כל סטודנט וסטודנטית, וגם היום אנחנו הקמפוס הגדול בישראל, חרדים לומדים משפטים ומנהל עסקים וחשבונאות והמקצועות הפארה-רפואיים וחינוך ומוזיקה. אבל כל רעיון שקיימנו במשך כל השנים הללו, ודאגנו לראיין כל סטודנט וסטודנטית כדי להבין את התופעה, מה הביא אותם לאקדמיה, בכל הרעיונות הייתה שזורה דמותו ואישיותו של יעקב ויינרוט, בשמו המלא. זה המודל לחיקוי, זה מה שאנחנו רוצים להיות. אנחנו רוצים להיות כמו יעקב ויינרוט, גברים ונשים, מודל לחיקוי. אדם שחי את שתי העולמות, גם את עולם התורה וגם את עולם המשפט, וגם את ההוויה של התרבות המערבית במלואם, כחלק אימננטי מתוכו, לא במחיצות סיניות, אלא בתפיסה ארכיטקטונית של דיפוזיה. כל העולמות חיים יחד בתוכו. וברעיונות וגם בשיעורים, הסטודנטים והסטודנטיות רוצים להיות יעקב ויינרוט. אז הוא לא דרך כאן,
אבל הוא היה כאן ועדיין כאן במלוא העוצמה שלו. אבל רוח המוסד לא מסתכמת בזה. יש את המגזר החרדי שמתחוללת בו מהפכה יוצאת דופן היום מכבר לעיני כל, וגם במורשתו של יעקב ויינרוט היינו מדגישים שזה יהיה כישלון אם מי שהוא או מי שהיא ישנו את אורח חייהם. זה לא מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים שישמרו על אורח החיים, אבל יהיו חלק אינטגרלי מהחברה הישראלית, בני בית בחברה הישראלית, שירגישו בבית בחברה הישראלית, אבל עם התרבות ועם המורשת, בלי לנסות להעביר אף אחד לא על דתו ולא על דעתו, לא בכיוון ההוא ולא בכיוון שכנגד. ולצד זה גם יוצאי אתיופיה, לא דברים שמפרסמים אותם, אבל בכל רגע נתון לומדים במוסד הזה 300 יוצאי ויוצאות הקהילה האתיופית, שהגיעה לארץ בלי רשתות חברתיות ובלי משאבים כלכליים, אבל האתוס של המקום להנגיש את ההשכלה הגבוהה ולא לאפשר לאף אחד שלא מסוגל לממן אותה להישאר בחוץ. גם ברוח מורשתו של יעקב ויינרוט, צריך לאפשר לכל אדם לממש את עצמו. ואז מבין 80 סטודנטים למשפטים שלומדים בכלל המוסדות האקדמיים בארץ יוצאי אתיופיה, 71 לומדים כאן. ואז אתם נתקלים במגד יוצאי אתיופיה הראשון, בנצי שנקור, ובפנינה תמנו, הכתבת לענייני משפט, לשעבר וחברת כנסת בהווה, ואליאס אינברם, בוגר קורס הצוערים הראשון במשרד החוץ. האנשים האלו רק היו צריכים הזדמנות. ויש הרבה מאוד תוכניות כאלו, ואני אזכיר רק עוד אחת, שילוב של אלו שנמצאים על הספקטרום האוטיסטי בשירות איכותי בצה"ל. זה מה שאנחנו עושים, בלי קשר ללימודים אקדמיים, אבל זאת הסיבה שבשבילה שווה למוסד הזה לקום בבוקר. אלו שנמצאים על הספקטרום האוטיסטי בגיל הכי רלוונטי שהופך להיות ל... איך קוראים לזה? הבלאדי 21 שלהם, שהמדינה כבר לא פורסת אליהם חסות, משתלבים ב-8200 בפינוח תצלומי אוויר, בשיתוף פעולה של המוסד הזה יחד עם חיל המודיעין. למה אני מזכיר את זה? כי כשאני הגעתי ליעקב ויינרוט בשנת 83, ולאחר מכן נחשפתי גם, המפגשים בינינו היו מפגשי חסד. הוא היה מרים אליי טלפון, אני זוכר את הטלפון לפני כמה שנים, הוא אומר, דודי, בוגרת שלך, עוד מאוניברסיטת בר אילן, הסתבכה במעשים פליליים, ואני מאוד התאכזבתי כששמעתי שהסתבכה במעשים פליליים, כי הייתה דמות מאוד מרכזית בפעילות החברתית שלה אז בפקולטה למשפטים בבר אילן. והוא אומר לי, אני צריך שבבקשה שתחתום על תצהיר שבו תספר את הסיפור שלה ואת התרומה שלה בפקולטה באותה עת. ואני אומר לו, יעקב, אבל המעשים הפליליים שהסתבכה איתם הם לא מה בכך, אלו מעשים פליליים ממש, ממש חמורים. הוא אומר לי, דודי, וזה גם משפט ויינרוטי כזה, הוא אומר לי, דודי, הגיהנום לא יכול להכיל את מה שהבחורה הזאת עברה בילדותה. היא עברה התעללות בבית. כמובן שזה תיק פרו בונו, הוא לא היה מכנה את זה בכלל תיק, אבל הוא דיבר בלהיטות האופיינית הזאת, כי הוא חייב להגן עליה. אז מה שאני רוצה לומר, שכשם שהמוסד הזה מנגיש את ההשכלה הגבוהה לכל מי שרוצה את ההזדמנות הזאת בחייו, איזה חרדי, חרדית, יוצא אתיופיה, יהיו אלו המגזר הערבי, הבדואים, אלו שנמצאים על הספקטרום האוטיסטי. יעקב ויינרוט לא הבחין בין סוגי אנשים. אני חושב מי הם ומה הם היו שקופים בעיניו. הוא הסתכל על העניין, הסתכל על האישיות, וידע לחלץ בתוך הסוגיה המשפטית את הסוגיה האנושית.
אני אסיים בהתייחסות שלו שנראתה אולי לפעמים מאוד מאוד קיצונית, גישור בין הדיסציפלינה הזאת לבין מורכבות נפשו של אדם שמי ישורנו. יעקב ויינרוט, איש צדיק היה, יהי זכרו ברוך.